אוקיי, קודינג, כלנו, אז יש לנו G90, G91, אוקיי. אתה זוכר זה, כן? נכון. G90 ו-G91 זה מעריכות שלנו, אבסולוט פרוגרמינג ואינקרמנט פרוגרמינג. אבסולוט פרוגרמינג, אנחנו משתמשים מתי כל הפוינטים שלנו, עבורים עבור את המספר האפס, אפס של work שלנו, של החומר שלנו, או של התוכנית שלנו. בתוכנית יש לנו אפס, יש לנו את הפוינטים, את עבור כל הפוינטים מ-0, שהוא יורד לזה, ועד 60 או 70 נגיד, יש לנו את העבודה, עבודה עם cutting. יש לנו plunging או down, sit down, אז מתי שהוא יורד ב-T0, ויש לנו את ה-cutting, שאנחנו חותכים את החומר שלנו. אז איך זה עובד? יש לנו את הקואורדינטות ב-XY, בקרטזיאן קואורדינט סיסטם, P0, P1, P2, יש לנו 45, 55, פלוס, פלוס, פלוס. מתי שאנחנו עוד שמאלה, ימינה ב-X וימינה ב-Y, סליחה, למעלה ב-Y, יש לנו פלוסים, נכון? ומינוסים מתי שאנחנו ב-X מינוס, שמאלה, ושאנחנו פה למטה. G91 זה increment programming, הוא עושה פלוס מינוס אותו דבר, אבל שינוי ש-P0, P1, P2, אבל לא P0, יש לנו P0 עבור ה-0 שלנו את זה, אנחנו רואים אותו פה, X24-20, ו-Z50, זה עבור ה-0 שלנו, אבל מ-P1 עד P7 יש לנו משהו אחר, כן? P1 יש לנו עבור P0, אז יש לנו פה את המרחק 10 בכיוון ימינה, בכיוון X פלוס, אז יש לנו X פלוס 10, אבל פלוס לא רשמים, אוקיי? פלוס אנחנו לא רשמים, זה פה X10, ו-Y פלוס 20, פלוס 20 לא רשמים. למה אני אומר ככה פלוס? כי רק מתחילים, כן? יש את, יש את הבקר החדל, כן, שיהיה לנו בבינאר מספר 7, אז בחדל, כן, גם צריך את לרשום גם פלוס, וכותבים גם פלוס וגם מינוס, אז יש משהו אחר. ו-G91 ו-G90 זה את הקבוצה מספר, אתה זוכר? 3. עוד מעט אתה תזכור. אז קבוצה מספר 3 של G-קודים, כן? אז קבוצה מספר 3 של G-קודים, זה יש לנו גם G90, גם G91. יש דבר כזה כמו מודליטי, כן? מתי שקוד מודלי, איך זה עובד? מתי ש... בסדר? אתה פה? טוב. אז מתי שאנחנו עושים משהו, נגיד G90, חותכים את החומר, ואנחנו חד פעמי נותנים לו את הפעולה G90, אז נקודה את זה, הוא זוכר את זה, ולא צריך לתת לו אותו אינפורמציה, אותו מידע בשירות האחרונות. למה? כי הוא מודלי בקבוצה שלו, בקבוצה מספר 3. אז G91 הוא לא מודלי, מתי G90 מודלי? או כש-G91 מודלי, G90 לא מודלי. או ככה או ככה. אז משהו מאת הקודם הזה היה צריך להיות יותר ראשי, נגיד ראשי, ומי שנשאר שם הוא לא עובד, משהו כזה. אז G91 ו-G90 זה G-קודים, preparing codes, בשביל ההכנה את התוכנית שלנו, של בקר, לקבוצה מספר 3. היום אנחנו מתחילים קבוצות אחרות, קבוצה מספר 1, קבוצה מספר 2, וממשיכים, ממשיכים, ממשיכים ללמוד את ה-ISO 7. אני רוצה עוד פעם להראות לך את ה-Set Zero Program of Pod, כן, יש לנו את ה... קרטיזן קורדינט XY, אבסולוט קורדינט, הכל באבסולוט קורדינט, מתי שיש לנו פלוסים פלוסים, פלוס מינוס, כן? מינוס פלוס ומינוס מינוס. למה אותו חומר יותר נאיב טעים לנו את עליות את שאפס שלו יהיה פה? למה? כי הכל לנו פוזיטיבי ונגטיבי, מתי שבחומר אנחנו בוחרים לא את הפוינט, לא נקודה את זה, ומשהו נקודה אחרת. יש לנו גם את ה-planes of programming, כן? יש לנו planes G17, זה קבוצה מספר 2,
יש G18 ו-G19. 17, 18 ו-19 זה קבוצה מספר 2, planes of programming, XY זה קבוצה של planes top ו-bottom זה parallel שלו, XZ זה front ו-back parallel שלו, G19 זה שמאלה ו-parallel שלו ימין. או אחר, לא משנה. אם נגיד אתה אחורה CNC, יש לך back כמו front, ו-parallel שלו זה front, כמו back. או כך או כך, זה לא משנה. זה parallel, או זה או זה. אז יש לנו G17, G18, G19, the planes of programming. בסדר? זה מקבוצה מספר 2. אוקיי, בסדר גמור. אוקיי, מה שאנחנו צריכים את היום זה את הקבוצות האחרות. ISO 7 קבוצה הראשונה, יש לנו קודי הכנה להזזת צירי המכונה G00 ו-G01. היה לנו G00-01. מהירות מהר? לא, G00 זה מהר, נכון, בדיוק, זה מהירות מהיר, ו-G01 זה עם ספיד. מתי שאנחנו רוצים לתת לו בדיוק מה שאנחנו רוצים. נגיד לפלנג'ינג, שאנחנו יורדים בחומר, או מה שאנחנו פותחים בחומר בפנים, בתוך החומר, אנחנו נותנים לו פיד מיוחד, משהו ספציפי, מה שצריך. יהיה לנו מספר 7 של הסאבג'קט נושא שלנו, אז אנחנו, יש פורמולה שאנחנו משתמשים, נגיד פורמולה לחיתוך את של הפרסום, אנחנו משתמשים את הפורמולה 1000 כפול את ה-V, ולחלק זה ל-P, P זה 3.14, כפול את הדיאמטר של קוטר של הפרסום שלנו. אז זה משהו אחר וזה אחר. אז יש לנו G00 ו-G01 מקבוצה ראשונה של הוספה ISO 7 של מכונות סיינסי, ומה שצריך לדעת שזה את ההכנה שלו, כן, זה G-coding, preparing, שזה מקבוצה A1 ראשונה, ויש לו מודליטי, כן, אז קודים זהו מודליטי. קוד מודלי G00 או קוד מודלי G01. איך זה עובד? עוד פעם, יש לנו תוכנה, יש לנו תוכנית כבר מסוימת שאנחנו חותכים נגיד חומר בעץ או מתכת, ברזל, מקאט סיסטם שלנו של תוכנת איבם או משהו שאנחנו כותבים הידני, ויש לנו שם תוכנית G00, קואורדינטים, אחרים, אחרים, אחרים. אז חד פעמי אנחנו פותרים שם G00 וכל קואורדינטים שיש האחרונים אחר כך, הם עובדים איך גם G00, כי אמרנו רק חד פעמי, אבל כשאמרנו G00, CNC שלנו, בקר שלנו יודע שהוא מודלי, אז בקבוצה מספר 1 הוא יעבוד כל הקואורדינטים מהר, עם התזוזה מהירה. למה? כי זה G00. G01 הוא גם מודלי, אז אם אנחנו כותבים בתוכנה NC קוד G01, הוא יודע כבר ש-G00 לא מודלי, כבר G01 מודלי, והוא ממשיך לעבוד, אבל כבר לא מהר לו עם מהירות, והוא עובד לאט לאט, אבל לאט לאט עם פיד, עם מהירות, אבל מהירות חיתוך, לא סיבובים, כן? שאנחנו כבר בוחרים, שאנחנו נותנים לו. בשביל זה משתמשים קוד F. אז נותנים לו ככה, G01, נגיד X20, F200, נותנים לו את התזוזה להזיז הצירים לכיוון X, כיוון X קורדינטים 20, אבל נותנים לו בדיוק את המהירות שהוא בוחר אותו והוא משתמש אותו בתוכנית. אוקיי, מקבוצה הראשונה יש לנו, אנחנו יכולים להשתמש את קודי הכנה לזה הצירים בצירים X, Y, Z, זה צירים את הראשים שלנו, ימינה שמאלה אחורה קדימה ולמטה למעלה, U, V, W and A, B, C. A, B, C זה את הסיבובים, משהו ספציפי, קודים שמשתמשים לזוויות של המנועים אחרים, נגיד המנוע שיצרן שלנו או משהו, את הבלבש שלנו נותן לנו עוד אחד המנוע שאנחנו יכולים להשתמש את ה... משהו צילינדרי, לא חומר נגיד עם עיגול, ולעשות גם לחרטט אותו וגם לפרסם אותו,
אז משתמשים גם ב-Machine Centers קוראים זה, לא רק ה-Milling ו-Toning, חריבה וכרסום גם Machine Center, שיש לו גם אפשרות לקטן וגם אפשרות לקרסם. אז A, B, C זה את הצירים שסיבובים עבור X, Y ו-Z, ו-U ו-W זה אותו דבר אבל לחריבה. זה כמו X ו-Z לחריבה. ואם יש נגיד U1, V1, W1 שגם יכול להיות גם אפשרי, אז G0, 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 משתמשות בכל הקודים מה שיש, קודים של את הקורדינטים. G0, זה רטי טרדאוף, כן? שזה מהר, G0, זה ליינר אינטרפולשן, לאט לאט מהירות ספציפית שנותנים לו, ו-G0, G0, אמרנו גם זה נקרא את השיעור, בדיוק. בדיוק זה קוראים ל-circular interpolation, שאנחנו עושים את משהו עיגול. בסדר גמור. עיגול? היום זה יהיה, עוד מעט, בסדר. איסו שבע, קבוצה הראשונה. קבוצה הראשונה כוללת בדרך כלל, היא עוד מעט, בסדר? היא עוד מעט. קבוצה הראשונה כוללת בדרך כלל ארבע. אז יש לנו קודם, rapid traverse, קוראים זה כן, rapid traverse, ליינר אינטרפולשן G01, סירקולר אינטרפולשן G02 וסירקולר אינטרפולשן G03. מה ההבדל? קלוקווייז וקאנטר קלוקווייז. כן? ככה או הפוך ככה. קלוקווייז, קאנטר קלוקווייז. בסדר. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לראות איך עובד כל הקוד. כן? הראשון הקוד G00. אז איסו 7, שפה איסו 7 של הקבוצה הראשונה שלו וקוד G00 הוא ואנחנו עובדים איתו ומשתמשים אותו לארבע דברים. הראשון זה הגישה לחומר, קוראים לזה S-Point. אז יש לנו, אתה יודע איך אפשר לעשות? אני יכול ככה לסגור את המיקרופון שלך. אם נגיד, אין לך שאלות? בבקשה, אתה שומע, אם יש לך שאלות, אתה יכול לבחור. בסדר? בסדר. בסדר גמור, ככה רגיל אנחנו עושים. יש שאלות, אתה יכול לעצור אותי את השיחה. בסדר. אז יש לנו את הגישה לחומר S-Point. S-Point זה כמו את הקו וירטואלי, אוקיי? קו וירטואלי, שמתכנת CNC. עושה אותו גם וירטואלי ככה בעין, הוא מסתכל כמה יש את ה... Z מקסימלי שלנו, וזה רק עבור Z, ציר Z, ונותן בדיוק את במערכת, בבקר, את הנידה של ה-S-Point, קוראים לזה S-Point. אז מה עושה G00? הוא עושה את העברה כל הקורדינטים של X ו-Z ל-S-Point, קוראים לזה הגישה לחומר. אז R-Point זה הגישה הבטוחה לחומר, זה כמעט אותו דבר, אבל עובד ככה של-S-Point, אנחנו יכולים להעביר כל הצירים, X, Y, Z נגיד, וכל הצירים יכול להיות יחד, ו-R-Point זה את הנקודה שמ-S-Point עד R-Point, אותו קורדינטה ב-X, Y, אבל לא אותו קורדינטה ב-Z. אז נגיד שהוא, עכשיו זה יהיה בתמונה, יהיה יותר ברור, אז S-Point שאנחנו יכולים את ה... לעשות מכיוון נגיד, מכיוון משמאלה או מימינה, לעבור לנקודה שלנו ספציפית שקוראים לה S-Point, ולהשתמש את הקוד G00, שבחרנו אותו G00 ל-Rapid Traverse, אז לזוז עם מהירות, ו-G00 להשתמש גם ב-X, גם ב-Y וגם ב-Z. אז זה משהו ממש מהיר שמשתמשים אותו במהירות הזה. זה יכול להיות מהירות בפרמטר מנגיד 5,000 מילימטר על דקה עד 50,000 מילימטר על דקה, יכול להיות 100,000 מילימטר על דקה, זה הכל, גם אנחנו לומדים את זה בנושא מספר 5, וזה פרמטר הגדרה של נגיד בן אדם שעושה את הפינון אותו. אז הוא מכוון מה שהוא רוצה ושומר אותו בפרמטר. אוקיי, אז יש לנו S-Point ו-S-Point זה משהו קו וירטואלי, יהיה עכשיו בטבלה הזה, וכל הכלים שלנו עם המנוע ש...
נגיד, יכול ל... לא, לא למטה, נגיד, ב... ב-Z0, כן? יש לנו פה את החומר, יש לנו פה את השולחן, לא פה, כן? יכול להיות שמנוע יש לנו פה, מנוע יש לי פה, מנוע יש לי פה, וזה הכל אנחנו רואים ב-X. היום אנחנו גם נעבוד עם סימולטורים, ואנחנו נבדוק איך זה עובד. אז S-Point זה משהו קו וירטואלי מספר 1, ו-R-Point זה מספר 2. יש לנו את השולחן, יש לנו חומר, ויש לנו קו אחד, קוראים זה R-Level, וקו שני קוראים זה S-Level. אבל S-Level זה יכול להיות קו ראשון יותר בריא, ו-R-Point קו שני. למה? כי קרסום יש לנו פה. אז יש לנו קרסום שיכול להיות את ה... לעשות התזוזה ב-G00, אז רפיד טריידוף יותר מהר, והוא עושה את העברה גם ב-E, גם ב-Y וגם ב-Z. אבל מקו את זה אנחנו יכולים מהר להעביר הקרסום גם ב-G00, אבל רק בציר Z, מ-S-Point עד R-Point. קוראים לזה, גם G00 עושה, רפיד טריידוף קוראים לזה את העברה ל-R-Point. ל-R-Point. פוינט זה נקודה, נכון? פוינט זה בדיוק פה, S-Point זה פה, אבל R-Level זה כל הרמה את זה, כל ה-R-Level זה S-Level, אבל זה הכל הווירטואלי. בסדר, עכשיו יהיה יותר ברור, 100%, כי יהיה את הטבלה עוד מעט, את היציאה מהחומר רק בציר Z. אתה זוכר, היה לנו את הטבלה G90, G91, היה לנו את התרגול שעשינו, למה זה G00, ושמעת לך G00 משתמשים בשביל את ה... להעלות את הקרסום שלנו, אז לצאת מחומר, אז יצא מהחומר רק בציר Z, עושים גם G00. אז לא משתמשים, פיד מהירות משהו מיוחד, משתמשים את ה-Rated Traverse, אז מהיר, עם ההגדרה שיש כאן במערכת, נגיד 30,000 מילימטר על דקה, בלי כלום, עושים G00, Z ואת הגובה הספציפי, נגיד Z20, או Z50. למה ככה עושים? נגיד Z20, מה זה Z20 מילימטר? מחומר עד למעלה, עד מה שיש. התנועה לחומר או הפעולה הבאה. הפעולה הבאה, סליחה. אז הפעולה הבאה או התנועה לחומר, יכול להיות שיש לנו את האחד בוכנה שיש לו בתוך את החומר, ויש הבוכנה השני או משהו עוד אחר, או יש חומר אחד וחומר שני, או אנחנו עושים לא משתמשים נגיד את הפלטות MDF שעושים בעץ ויש לנו חומר אחד, פלטה אחד של חומר, נגיד MDF, בישראל זה גם הסטנדרטי כמו בעולם, זה 1220 2440 ו-15.6 או 17 זה את ה-thickness שלו, אז את הגובה שלו, של החומר, של הפלטה הזה, ו... בדיוק בתוך את החומר יש לנו, מה זה זה? בתוך החומר יש לנו כל את הגובות, אז יש לנו את הגובה אחד, יש לנו גובה שני, זה R-Point ו-S-Point, וביניהם יש לנו את הפעולות. אז עשינו נגיד את הפעולה הבאה, פעולה הראשונה, חומר אחד שבבוכנה אחד, עשינו S-Point, אז עשינו עלייה, ואחרי אנחנו עוברים גם ב-S-Point, אז בנקודה נגיד Z20, שב-20 יותר מאת הגובה של החומר, עוד פעם יורדים גם G00 עד R-Point, ואחרי את היורדים בחומר, ב-Feed-Down, ואחרי עושים את החומר, עושים החיתוך, אחרי עוד פעם עולים ב-G00, עוד פעם עושים ככה וככה, אז איך זה עובד? נגיד, אותו דבר שאנחנו עושים משהו דרילינג, עושים את הקידוח, יש לנו פלטה, בתוך פלטה צריך לעשות את הקידוח. אז יש לנו קרסום פה, קרסום או הקידוח, לא משנה, מרדיחה. אז מרדיח עושה ככה, עושה קידוח פה, כן, ואחרי הוא עולה, עושה לפה, עולה, עושה פה, עולה, עושה פה, עושה ככה. אז יש לנו אחד, רמה R-Level, או רמה S-Level, או ככה או ככה, ו-R-Level זה יכול להיות 20 מילימטר, Z-20 ו-S-Level יכול להיות 50 מילימטר.
בסדר. עכשיו, בואו נבדוק איך זה עובד, איך זה עובד בדיוק יותר בטבלה את זה, פה. מה זה זה? טוב, נבדוק פה. יש לנו את הרמה השולחן CNC table, זה שולחן שלנו, יש לנו את החומר, סטוק, סטוק זה חומר, יש לנו פיקצ'ר, כן, או בוכנה, עוד משהו, איפה יש חומר, איפה אנחנו תופסים אותו, הוא תופס את החומר שלנו. יש לנו בוכנה A, מנוע A, או זה משהו אחר בכלל, זה לא משנה. נגיד, יש לנו משהו בשולחן, משהו שמפריע לנו לעבוד עם בטיחות. זה משהו, בסדר? זה משהו. אז, איך אנחנו עושים ואיך אנחנו בוחרים את ה-S, S-Level ו-R-Level? אתה רואה שיש לנו S-Level, שזה רמה שיותר, יותר בגובה, יותר מכל מה שיש לנו בפרונט, בזה. נגיד, יש לנו פה את הדלת, ופה דלת של ה-CNC, שיהיה יותר ברור שזה אנחנו רואים ככה קדימה, שזה פרונט. זה לנו ציר, סליחה, זה לנו, לא ציר, זה לנו פליין, קוראים לזה XZ, כן, פרונט. אוקיי, אז מסתכלים ככה קדימה, יש לנו סטוק, יש לנו משהו פעולה שצריך לעשות, לקדוח אותו, לקסם משהו, זה לא משנה דווקא, כי משתמשים באותו פעולה, כל הפעולות מה שיש. יכול להיות שזה עושים סלוטינג, או מילינג, או טרנינג, או דרילינג, או עוד משהו, יש לנו נקודה, ובנקודה את זה שבסטוק צריכים את ה... להשתמש לנו את האופציות, את הפעולות שלנו, פקודות ל-CNC, שנותנים את הקודים הזה, G01 ו-G00. זה איך זה עובד, איך זה מתחיל קודם כל. יכול להיות שמנוע וקרסום שלנו הוא פה, יכול להיות מנוע וקרסום שלנו הוא פה, יכול להיות מנוע וקרסום שלנו הוא פה. אנחנו צריכים לעבוד, אני אעשה לך ככה, כן? בסדר שלך? בסדר גמור. אנחנו צריכים את ה... לעבוד פה ברמה את זה, כן? אבל יש בעיה שאנחנו עוברים וזוזים למקום את זה, יש אפשרות שזה מפריע לנו, יש אפשרות שיש לנו עוד משהו, כן? יש לנו משהו ברזל, או פה ברזל, או פה ברזל, וזה מפריע לנו, אז צריך לתת לו עץ עוד יותר בגובה בזאת, עוד יותר, נגיד זאת 100, זאת 120, יכול להיות שזאת 50, זה אפס, נכון? זה אפס, אבל זה לא מיישן קורדינט, זה וורק קורדינט, זה קורדינטים אבסולוט. בסדר גמור, זה אפס, וזה מקסימום שהכל יש, אבל הוא מפריע רק למטה, למעלה לא מפריע לנו כלום. אז כל הקרסומים שצריכים, או מנוע עם קרסום, לא משנה, שצריכים להעביר למקום את המסוים, את זה, לא יכולים לעבוד ככה, הם משתמשים אותו מערכת, אותו סיסטם, אותו את הטראקטוריות, משתמשים את שתי נקודות, אחת נקודה זה קוראים זה S point, נקודה שני קוראים זה R point. S point זה נקודה בקו הווירטואלי שקוראים זה S level. ו-R point זה נקודה בקו וירטואלי שקוראים לו R level. אז איך זה עובד? הראשון, נגיד תרסום את זה ומנוע את זה, קודם כל צריכים לנסוע לפה, והוא נוסע בציר X, Y, Z יחד, לא צריך X, Y ו-Z בנפרד, אפשר יחד, והוא משתמש במהירות G0.0. תגיד לי, למה אנחנו לא משתמשים G0.1? למה G0.0 שאנחנו עוברים לפה? מה אתה חושב?
שיהיה מהר, לא לבזבז את הזמן. בדיוק, למה? כי זה באוויר, אף אחד לא מפריע לנו, זה באוויר, בדיוק, 100%. אז מה זה S-Level? זה S-Level שאין לנו משהו שיכול להפריע לנו, אבל למעלה. ולמטה יש לנו משהו מפריע לנו בצור Z. אז שלא יכולים להשתמש את הדיאגנל לעוד משהו. אוקיי, זה ראשון, אותו דבר פה, נגיד, כן. אז זה לא S-Level? כן, זה S-Level, זה סתם אני עשיתי קצת יותר. אני חושב שאפשר למחוק את זה, כן, אפשר זה ככה. אז יש לנו... בסדר? יש לנו נגיד פה ופה. בסדר גמור. אז יש לנו S-Level, עושים אותו לפה, ככה, או לפה, או לפה. או יכול להיות שיש לנו קרסום עכשיו פה, אנחנו עושים לפה, עברה באותו נקודה, ונקודה את זה קוראים זה S-Point, אבל S-Point הוא ב-S-Level. בסדר, עברנו, ב-GFS, שלא לפספס את הזמן הזה, לפספס אותו, ואחרי שאנחנו עושים ירידה ל-R-Point, ל-R-Point. ועכשיו שאלה שני, בשבילך, למה עושים ירידה ל-R-Point? למה לא עושים ירידה גם לסטופ, יחד, ישיר? למה עוד R-Level? זה להרוס את החומר, להרוס את הקרסום. משהו... נראה, גם את החומר וגם את הקרסום. בדיוק. למה עושים גם R-Point? נגיד, יש לנו מהירות ספציפי GFS1, שהוא מ-R-Point עד ירידה לסטוק, לחומר. זה משהו שאנחנו... מתכנתים אותו עם G0-1, נכון? עם P מיוחד, נגיד G0-1, Z-10, F-1000. אז יש לנו בדיוק את ה-1000 מילימטר על דקה, שאנחנו יכולים, שיש לנו אפשרות לרדת עם מהירות כזה. לא יותר, לא פחות. אז, נגיד, אנחנו עובדים באלומיניום או בטיטניום, שאין לנו F-1000, שיש לנו F, נגיד, 50 מילימטר על דקה, זה ממש לא הרבה, לאט לאט. אז יכול להיות שיש לנו S-Point ש 80 מילימטר. נכון? אז אנחנו מ-S-Point, אם לא יהיה R-Point, אז מ-S-Point אנחנו יכולים כבר להיכנס ל-G0-1, ועם מהירות לאט לאט F-50, חצי יום, נכון? חצי יום לרדת לסטוק שלנו. למה? כי אנחנו לא יכולים לרדת ב-GFS. ברור. אנחנו צריכים את לרדת ל-GFS. אז למה עושים את ה-R-Point? שלא לזמן זמן, אותו דבר. יש לנו נגיד ה-R-Point שקצת יותר, או פה, או פה, זה לא משנה, כי זה ויזואלי, כן? נגיד פה, השני, ואנחנו מהר יורדים את ה-R-Point, שלא יודע זה זמן, אבל איך זה עובד, מה ההבדל בין הפעולה הזה וזה, כי זה יכולים להעביר קצרים גם ב-X, גם ב-Y, גם ב-Z, למה? כי לא מפריע לו כלום, אמרת נכון, זה G0-0, רק S-Point עד R-Point, רק ב-X-Z, נכון? אין אפשרות כבר יותר. למה? כי ב-X יש לנו מפריע פה, גם פה מפריע, גם פה מפריע, אולי גם ב-Y משהו מפריע, אבל Y אנחנו לא רואים פה, רואים רק את זה, זה front plane. אז G0-1 לא ממשיכים את לבדוק לקרוא אותו פה. רק כשאנחנו עשינו את G0-0, X, Y, Z, עד בדיוק S-Point, אחרי יורדים מהר עד R-Level, ואחרי רק מ-R-Level אנחנו יכולים להעריך את התוכנית ולעשות לו G0-1. אז G0-1 אנחנו ממשיכים עם המהירות ספציפי F-1000, בדיוק את המהירות את זה, להרדת את הסטוק שלנו, לחומר שלנו ולעשות את השטוי שלנו, מה שאנחנו רוצים, או לבדוח או להרר משהו אחר, לחתוך משהו, להגדיר. ואחרי ש... אנחנו נעבוד פה, עושים את העלייה, יציאה מהחומר.
איך עושים יציאה מהחומר? G0-0, נכון? בדיוק. למה? אותו דבר. אין צורך G0-1, אין צורך עם ה-F50 או F1000 לרדת למטר בשטויות. אוקיי, יש שאלה. איך אתה חושב? יכול להיות ש-G0-0 לא יכולים לרדת, או בכלל, אין אפשרות עם קרסום סתם לרדת ככה, לצאת הוורטיקלי. יכול להיות ככה? עוד פעם? יכול להיות שקרסום שלך לא יכול לצאת לרדת הוורטיקלי. לא, לעלות הוורטיקלי מהחומר. יכול להיות? למה לא? יכול להיות... למה? למה? איך? זה רק מפריע, אבל בעיקרון לא, לא אמרו, כאילו... לא אמרו את מפריע בעיקרון. בסדר, בעיקרון יכול להיות כך. קרסום שלך, קוראים זה, באנגלית נגיד, את הראו, זה גס בעברית, ופיניש, או אנט, גם אומרים בישראל פיניש, זה דבר. וקרסום את זה הוא עובד גם פה, אז יש לו את הסלייץ המשלו, גם פה את הסכינים וגם פה. כן? למטה. אז אתה יכול לרד בחומר, לחתוך אותו ימין לשמאל, אחורה קדימה, ולעלות. בסדר גמור. אבל, לא רק את הפרינציפ הקרסום, רק זה. בעולם יש המון קרסומים. יכול להיות ככה? הבנתי. איך קוראים זה קרסום הזה? קוראים זה באנגלית דוטייל. כן? כן. בדיוק. יש את הסיפור הזה. דוטייל, כן? אז איך אנחנו עובדים ככה? איך הוא עובד? הוא עובד לנו את עם הזווית ככה, הוא עושה את הסלוט. יכול להיות שהוא עושה סלוט פה, לא למעלה, במרכז, באמצע. איך הוא עובד? אז הוא יורד עד המקום מה שצריך, אבל הוא חותך, הוא לא יורד אותה, הוא חותך ככה ב-X או ב-Y. אחרי הוא חותך ב-X או Y, ואחרי עוד פעם הוא יוצא או ב-X ב-Y, ויוצא מה-S point ברק וזה. אז אין לו אפשרות, בדיוק, בסדר גמור. יכול להיות עוד משהו, יכול להיות שאת הפרופילים, את הקרסומים, שמשתמשים רק ב-X, יש דבר כזה, משהו כזה, כן? יכול להיות, את הרוטרים קוראים זה. אז פה בכלל אין אפשרות, נכון? נכון. שיש לך בפלטה הוא חותך בסדר גמור, יש לך פה את הציור מה שאתה צריך, אבל אין אפשרות, גם אין אפשרות את הלרדת בחומר ככה, ואין אפשרות לעלות. אז איך אפשרות, איך לעשות ככה? רק מהצד, נכון? מהצד החומר, מהצד הפלטה. מהצד, ואחרי שאתה עושה את זה, אתה לא עושה בלגן. בסדר גמור. אוקיי. אז למה, איך עושים S point, R point? זה וירטואלי, את הקווים שמתכנת CNC בוחר מה שהוא צריך, הוא צריך להסתכל מה יש לו עם הצירים, מה יש מרכיב בזה, מה מרכיב בשולחן שלנו, כן? אולי יש שם בוכנות, אולי יש שם משהו פיצ' אחר, אולי משהו חמרים, אולי עוד משהו. אז הכל משהו מפריע. אז אנחנו צריכים להסתכל בגובה המקסימלי, נגיד גובה המקסימלי של הבוכנה של A, ציר A שלנו 55 מילימטר. אנחנו צריכים לתכנת בתוכנית שלנו גובה 60 מילימטר, עוד יותר 5 מילימטר. אז כל הקרסום, מה שהוא צריך, נגיד לעשות עכשיו משהו פה, הוא עושה את העברה ל-XYZ, G0-0, ל-S point, שהוא ב-S level, כן, נקודה את זה. אחרי, מהר אנחנו עושים העברה רק בציר Z, ב-G0-0, ל-R point, בשביל לא לבזבז הזמן שלנו, ואחרי שעשינו את זה, אנחנו פעם יכולים לרדת בחומר, לעשות, לחתוך אותו ולעשות את הדברים שלנו. ואחרי ש... עושים לפה, עושים לפה, עושים לפה, עושים לפה, אנחנו יכולים לצאת בכלל ויוצאים גם ב-S point, אבל יוצאים גם G0. בסדר גמור. טוב מאוד.
עכשיו אנחנו צריכים לראות מה עושה G0-0 עוד פעם, G0-0, G0-1, G0-2 ו-G0-0, זה הגישה לחומר ל-S point, גישה הבטוחה ל-R point שמשתמש רק ציר Z, ופה לא משתמש רק ציר Z, גם X, Y ו-Z יחד, יכולים גם ככה ומפחד. אבל אם אנחנו לא, יכול להיות שזה משהו לחובי, לא תעשייתי, כן, אז יכול להיות רק X, Z, או רק X, או רק Y, או לא סינכרוני, או עוד משהו, אז יכול להיות המון דברים. יצא מהחומר רק בציר Z, שאנחנו יוצאים, שזהו, עשינו את התוכנית, יוצאים מהחומר רק בציר Z. ומתי שעושים התנועה לחומר אחר, שגם בתוך השולחן יש לנו עוד חומר במתנה, או יש לנו פעולה בחומר אחר, או פעולה באותו חומר, אבל קצת בצד. אז עושים את הקידוח, כן? עושים את הקידוח ואחרי עולים. לא בחומר אנחנו מזזים לכל זה מקום, לא עושים ככה. אז צריך את להזיז ולעשות תנועה לחומר אחר או לפעולה אחרת, ועושה G0-0. G0-0 זה קבוצה הראשונה, וזה קוד גם מודלי, שחד פעמי אנחנו עושים את התכנות של G0-0, בתוכנית יש לנו G0-0, זהו, אז בקר יודע שזהו מודלי בכל הקורדינטים ב-X, Y, Z, הוא מחשב גם לפי זה מה שהוא יודע, לפי שזה משהו מהר. הוא לא יודע בדיוק שזה רטי טרברס, הוא לא יודע שזה יצא לחומר, שזה ירדה לחומר, הוא לא יודע כלום. הוא לא יודע שזה חומר בכלל יש. הוא רק מבין תוכנית שלנו לפי כל הקודים ההכנה, קודים את המיסקלנוס שהוא קורא. אז S, אז G0-0 זה מהירות קליטה או מהירות סיבוב? זה מהירות לא סיבוב, זה מהירות הכרסום, זה מהירות עבודה, G0-1. ומהירות שהוא מסתובב במנוע זה משהו אחר, זה קוראים זה M03 או M04. M03 זה קוד שנותן לו מהירות סיבובים, קוראים זה spindle speed. M03 זה מתי שסיבובים M clockwise, ו-M04 זה counter clockwise, זה רק הקודים שמפעילים אותו, את המנוע שלנו, שעושה סיבוב. ואת הקוד S זה קוד של spindle speed. ב-S אנחנו נותנים לו בדיוק איזה מהירות אנחנו רוצים לראות. נגיד M03, S1000. זה 1000 סיבובים על דקה, clockwise. בסדר? ו-M04, S1000, זה 1000 סיבובים על דקה, clock counter clockwise. זכורה. בסדר? זה יום מעט. עכשיו בוא נבדוק את מה עושה G0-1 ומה עושה G0-2-3. G0-1 מה עושה? הוא עושה הגישה לחומר, אבל הוא עושה לא רק ב-Z, הוא עושה גם lead in ו-lead out. לא עשיתי תרגום, למה? כי כל התוכנות מבנק, כל התוכנות CAD-CAM משתמשים דווקא רק lead in ו-lead out. lead in זה כניסה לחומר, ירידה או כניסה לחומר, אבל לקרסומים כשאמרנו על זה, את הדוקטייל קרסום או קרסום את הפרופילי שאין לו את הכניסה הוורטיקלית, אז משתמשים lead in ו-lead out, מתכנתים אותו לעשות משהו קונטור מיוחד, נגיד עם רדיוס או עם קאפ, מתוך הפלטה, מצד, לפלטה של להיכנס בחומר, לחומר, ולעשות את הדברים שלנו, וחייב לצאת. אז כניסה מהצד, קוראים זה lead in. יציאה מהצד, זה lead out. הגישה לחומר, זה עושה G0-1. לא יכולים להיכנס לחומר גם מהר, לא יכולים G0-0. G0-0 אמרנו, כן? מה עושה? עוד פעם. X, Y, Z יחד ל-S point, ירידה עד S point, R point, מ-S point עד R point, רק בציר Z, זהו,
הרי יורד רק G01 או G02, G03, ולהיכנס לפלטה, לחומר. ו-G01 מה עושה? יוצא מעולה מהחומר, ורביעי, להיכנס למקומות אחרות, מה הוא צריך, באוויר. ה-G01 רק עובד באוויר. אוקיי, חיתוך החומר, קוראים זה פלנג'ינג, חיתוך החומר, זה פיט דאון. פיט דאון, כן? וחיתוך החומר, קאטינג XYZ, זה פיט קאט. אז מה זה פלנג'ינג? פלנג'ינג שאנחנו מכניסים לחומר, את הקרסון שלנו, וקאטינג, אנחנו חותכים החומר. למה ההבדל? למה? כי פיט שלו, להיכנס, הוא קצת פחות. ופיט קאטינג של לעבוד, קצת יותר. וזה רגיל. זה רגיל. אנחנו עושים את הפיט פחות, נגיד F200, ועושים F350 בשביל להמשיך לעבוד. אז קוראים זה פיט דאון ופיט קאט. חיתוך החומר פלנג'ינג זה פיט דאון, וחיתוך החומר קאטינג של לחתוך החומר שלנו. את כל הפעולות שלנו. זה אותו פיט, וצריך לשים לב שאת הבקר שלנו וקודם שלנו, הם לא יודעים מה זה פיט C ופיט D. הם יודעים רק פיט, רק F. אבל אנחנו, נגיד בתרגום שלנו, בתרגלים שלנו, בספרים של CNC, יש גם פיט דאון, גם פיט קאט, וגם בתוכניות פיבם שעושים את ה-CAM סיסטם, ה-NC קוד של הבקר, יש פיט דאון או פיט פלנג'ינג ופיט קאט, פיט עבודה, אם יהיה עוד. אבל זה אותו F, אותו קוד F. הוא משתמש או מ-G01 או עם G02 או עם G03. זה G01, קבוצה ראשונה, זה ל-out, lead-out, כניסה וצאה מחומר, מהרדיוס המוצב, זה חיתוך החומר, שהוא אתה ממשיך לרדת לחומר מ-R-point, ואתה ממשיך לחתוך אחרי שאתה חומר. בסדר? G01. אוקיי, G02, למה צריך G02? זה אותו דבר, אבל הוא עובד קצת מיוחד. למה? כי הוא עושה אותו דבר, lead-in, lead-out, כניסה, וכניסה לחומר וחיתוך חומר, או כניסה מהצד שהם משתמשים בתוכניות פתאום, והוא עושה, הוא לא אינליינר, הוא לא קווי, הוא עושה את הסירקולר, מתי שעושים את העיגול. איך? אני זוכר, את השאלה שלך עכשיו זה יהיה, ואנחנו נראה איך זה עובד. אבל G02 הוא עושה את זה קלוקווייס, וקאנטר קלוקווייס עושה G03. זה את השתי קודים שצריכים את ה... לדעת, ו-G03 זה קבוצה הראשונה, גישה לחומר לידין, פלנג'ינג וקאטינג, אותו דבר מהחוס, אבל זה counter-clockwise interpolation, circular counter-clockwise interpolation, בסדר, בוא נגדור איזה עובד, כן, יש לנו נגיד את הרפרנס של הספנוק, workpiece זה חומר, G03 זה counter-clockwise circular interpolation, יש לנו קרסון פה, פה אנחנו עובדים את הישר, אז משתמשים G01, פה אנחנו עושים את ה-G03, משתמשים, וקרסום שלנו, הוא עושה את העיגול. איך הוא עושה עיגול? הוא עושה עיגול ממשיך G03, ללעשות עיגול, יש לנו לעשות משהו, אנחנו צריכים לדעת איפה את הנקודה הראשונה של עיגול הזה, ומה הרדיוס של עיגול הזה. זה ראשון, או לעשות את הדלתות של מבוליצות. איזה עושה? עכשיו יהיה טבלה, ועכשיו אני אראה לך את זה. איך זה עובד? אראה לך פה, G02, G03, ומה זה IJK. אוקיי, שם לב את זה. את ה-G02 או G03 יכולים לעבוד בפלן G17, G18, G19. זה פלוס מינוס אותו דבר, אבל איך זה עובד? אנחנו צריכים להשתמש את ה-start point. אנחנו צריכים להשתמש את ה-start point. נגיד, יש לנו את ה-cartesian coordinate, יש לנו קו 1, יש לנו, סליחה, את ה-point 1, נקודה 1, נקודה 2,
ואנחנו צריכים לעשות את הרדיוס, לעשות את העיגול, איך עושים את זה? יש לנו את הקו הראשון, יש לנו נקודה הראשונה, ועושים את הקו ככה, עושים את הוורטיקלים לצירים x, y, x ו-y, ויש לנו, קוראים זה P0, ועושים, לא פלוס מינוס דווקא, אבל לא עושים זה ידני, משתמשים רק תוכניות, ונגיד, יש לנו את הקונטור של הסירקל שלנו, של העיגול שלנו, ויש לנו את הווירטואלי M, זה מרכז שלנו. אז אם אנחנו עושים ממרכז, עושים גם ורטיקלים, ואנחנו מכניסים ב-X ו-Y, אנחנו רואים את השתי אינקרמנטים. אז אינקרמנטים קוראים זה ארגומנט, ארגומנטים, ארגומנט באנגלית, יש לנו ארגומנט של I ויש לנו ארגומנט של J. ארגומנט של I זה אינקרמנט בין את הנקודה הראשונה לעיגול עד המרכז וירטואלי לעיגול, שבאינקרמנט פורם, מה זה אינקרמנט פורם? בדיוק כמה מפה עד פה, לא מי הראשון. אנחנו עושים את החישוב ויודעים נגיד ש-I זה 25 מילימטר ו-J. J זה עושים כמה, נגיד, 20 מילימטר. וזהו. אז איך אנחנו עובדים? בשביל לעשות, נגיד, G02 או G03, עושים ככה, G02, אחרי עושים את הקרדינטה X10, Y20, אחרי עושים את הרדיוס של הדלטים שלו, זה ממשיך, אני ממשיך. זה באותו קו, הבנת? אותו קו. אני עושה I20, נקודה J25 נגיד, נקודה ו-F, פיט, פיט נגיד 100 מילימטר על דקה, G02, X10 נקודה Y20 נקודה I20 נקודה G25 נקודה F100, ככה זה עובד, ככה עובד את הרדיוסים. זה סתם שאתה תדע איך עובד, ולמה כי את אנחנו לא נשתמש את זה, בשיעורים לא צריך להשתמש את זה, למה כי זה ממש אין אפשרות לראות ולעשות מיידי בייצור ולעשות בכלל. למה? כי משתמשים משהו את החזקים הספליינים או חזקים את העיגולים יחד עם הקלד ממעט, אז אין צורך דווקא לדעת שאתה תדע איך זה עובד, כן? בסדר, אין לך את הסליידים וזה ואתה תראה את זה, אבל לא צריך ללמוד ממש ולעשות בשירים זה הרבה זמן וזה לא צריך. למה? כי ייצור הכל הוא עושה את האוטומטיה כל זה. אנחנו עושים את הג'יקודים שמקבלים מ-CAD-CAM system, אבל למה אנחנו את הלומדים זה? למה? כי צריך להעריך אותו, צריך להעריך לעשות במות edit קוראים זה, בבקר שלנו, ואנחנו נדע גם מקרובי לעשות אוטומציה הייצור. אז בגלל זה אנחנו גם צריכים ללמוד את זה. בסדר. G02 ו-G03 עובד אותו דבר, אבל G03 עובד counter-clockwise. ו-G02 עובד clockwise. יש לנו גם, אוקיי, G00, S1, F2, F3, אוקיי. G01, איך הוא עובד? יש לנו 0. כן, לא עושים ככה, תמיד רואים, מסתכלים ככה, פרוט, כן, או טוב, עכשיו קצת יותר חזק, יש לנו 0, מ-0 יש לנו x, זה כיוון x40, אם זה יש לנו 40, עם פלוס, אז זה כיוון ימינה, וזה z מינוס, וזה y מינוס, אז סליחה, זה לא y מינוס, זה y, זה בסדר, זה z, y, z ו-x, יש לנו נקודה 1, 0, ומ-0 אנחנו עושים את התזוזה ל- P1, ל-point 1, לנקודה זו, וזה G01, X40, Y40, Z40, F100. אז זה סינטקסיס, קוראים זה, כן? סינטקס רגיל. אז זה סינטקס רגיל. מה זה רגיל? הראשון, עושים את הקוד ריפרינג, קוד ההכנה. אחרי, נותנים לו קואורדינטים, ואחרי, נותנים לו פיט, מהירות. בסדר? כן. בסדר. אז נותנים לו אותו דבר, G02, קורדינטים, X, Y, Z, אם יש קורדינטים, לפעמים לא נותנים לו קורדינטים. יכול להיות
קורדינטים לא נותנים, למה גם קורדינטים יכולים מודלים. ומודליטי של קורדינטים אנחנו צריכים לדוק היום בטאם סיסטם, שאתה תדע איך זה עובד, לפי את המודליטי שלו. בסדר גמור, נבדוק גם איך עובד את שתי נקודות, נגיד P0-1, P0-P1 ו-P1-P2, יש לנו XYZ ככה כבר, כבר באיזומטרי, לא רגיל, לא פרונט, לא בק, G0-1, כן? Liner Interpolation. יש לנו אחד מרובע שני, ויש שנייה, יש לנו את ה-Start Point, פלוס 150, מינוס 100, פלוס 150. לפי את האפס שלנו, זה האפס שלנו, אז טול עושה את הפוינט אחד, ועובר לפוינט שני. אז צריך לבדוק גם איפה את הפוינט האחד, פלוס 50, מינוס 100, איך עושים? תראה, יש פה אפס, כן? Y בכיוון זאת, Y פלוס, אם אין לנו מינוס, אז זה Y פלוס, נכון? Y פלוס לפה, ו... אז לפה יש לנו y מינוס, נכון? y מינוס זה פה, מינוס 100, בבקשה, x פלוס 150, x ו... פלוס, נכון? x פלוס זה ימינה, זה 0, אז אם זה ימינה זה פלוס, פלוס 150, פלוס 150, וזה, זה ציר זה פה, יש לנו בקרטזיון פה 0, וממשיכים למעלה, עד פלוס 50, זה פלוס 50. אותו דבר פה, מינוס x מינוס 120, x פלוס, ואחרי 0 הוא ממשיך שמאלה, נכון? יש לנו מינוס 120, אבל ב-y יש לנו פלוס 200, ויש לנו ב-z פלוס 300. פה הכל בסדר, כן? כן. בסדר. אוקיי. בואו נבדוק איך זה, איך לעבוד עם S point, R point לפי את התמונות. איפה יש פה S point, איפה יש פה R point. יש לך פה את הכלים, highlighter קוראים לזה, את המרקר הזה, שעושה את הסימן, כן? או T, או יש פה pointer שם. למעלה, בתוכנית, בסיסקו, כן? בואו תעשה בבקשה לי. את איפה אתה חושב, איפה פה R point ואיפה פה S point? תן לי לבד. קודם כל את זה, כן? זה אנחנו עושים, נכון? זה אנחנו עושים, זה דוגמה, יש פה את החומר, אז בשביל לעשות את התוכנית לחומר הזה, בשביל החיתוך החומר הזה, איפה יש פה R point ואיפה לעשות S point? פה, תשתמש עם זה ככה. בסדר? עוד פעם, זה החומר? בדיוק, כן. לפי את החומר הזה, אתה צריך עכשיו לתכנת ולעשות תוכנית 97 לפי החומר. בדיוק. תעשה קווים R point ו-S point, זהו. אני הקרסון זה הקרסון? לא, זה קרסון פה. זה מנוע, כן, זה המנוע. זה מנוע. יש פה את הפטרון, יש פה את ה... קוראים לזה, איפה בפנים את הטול שלנו, כלי שינה שלנו, וזה קרסון. זה, מה זה? תגיד מה זה? מנוע, זה רק מנוע. זה גם מנוע, מה הוא עושה? מה יש לו? יש לו גם בוכנה, ויש בפנים את ה... גם חומר, כן? גם חומר. אוקיי. תראה, אני מתלבט אם זה מפריע. זה את ה... פה מחליפים הכלים. זה משהו אחר. פה מחליפים הכלים. יש פה את הכלים, יש פה את המנוע שמסתובב לכלים, ויש פה את ה... אנחנו לא רואים אותו, אבל יש פה את זה, את היד שהוא מכניס לטול אקטיבי, והוא... זה וזהו, אתה מחליף אותו עם המספרים. נגיד, מה שהיה אקטיבי פה, הוא שולח לשם, והוא מכניס לטול אקטיבי פה ונותן לו, אז הוא מחליף את הכלים. וזה את המנוע שמחליף אותו. וזה מנוע ראשי, הוא עובד, יש לו קרסון, והוא מסתובב ועובד וחותך את החומר.
זה בוכנה את הראשי של שולחן ב-CMC, אנחנו צריכים לתכנת את ה, ולעשות את ה-NC קוד ש... ולתת לו את ה-S ו-R פויל. לפי זה, בסדר? אוקיי, אני אעשה לבד. אני אעשה לבד עכשיו. רגע, רגע. כן. אוקיי. השאלה היא, אם זה זז עם הקרסום או לא? זו השאלה. יש פה קרסומים, אבל עכשיו כרגע אתה לא משתמש אותם. יש לך קרסום שהוא אקטיב, שהוא... בתוך את ה... בתוך המנוע שלך, הראשי, זה מנוע ראשי. פה מסתובבים הקרסומים, זה קרסום שעובד, פה, אתה רואה אותו. זה קרסום, הוא בטול חולדר, הוא בתוך המנוע, וזה מנוע מסתובב, קרסום זה מסתובב. הוא יורד, עושה שולחן את זה, הוא מסתובב קצת ב-X וב-Y, ואתה חותך מהקרסום את זה שמסתובב. בסדר? ובוכנה את זה עם המנוע, הוא יכול רק מה לעשות? רק לרדת ולעלות, וזהו, עם הקרסום שהוא מסתובב. זה קוראים זה ציר, איזה ציר זה? כן. זה, בדיוק, וזה? איקס. וזה? וואי. מה זה? אמרת, כן, אתה אמרת, זה בוכנה, מנוע, בסדר גמור, מנוע. ויש פה במנוע משהו אחר, עוד חומר אחד. מה הוא עושה? הוא מסתובב? בדיוק, איזה ציר זה? עבור איזה ציר? זה ציר סיבובים עבור ציר X? בדיוק. למה ציר X? איך אתה עובד? איך אתה רואה את זה? בדיוק, אתה רואה? כי הוא עושה ככה, הוא עושה את הסיבובים קלוקווייז, קאונטר קלוקווייז, ויש לו את הזוויות. כמה יש לו זווית מקסימלי ומינימלי? 90 לכל כיוון. ומקסימום כמה? מ-0 עד? 180. 360. לא. למה לא? 360. לא. למה? ש... אוקיי. למה לא? אתה פה עכשיו, כן? אתה פה עכשיו, כמה יש פה? 90? נכון. 180? 270? 360. מ-0 עד 360. אם אתה עושה עוד אחד, את הזווית אתה כבר לא 361, אתה כבר אחד, וזהו. אז הוא עובד ככה, בסדר גמור. וזה ציר A, כן? כן, זה A. עבור ציר X, בסדר גמור. נגיד, סתם, כן? יש לך פה את הבוכנה. נגיד, בוכנה זה מסתובבת ככה, ככה וככה. איזה ציר זה יכול להיות? אם נגיד זה מסתובב, איך? D, בדיוק, עבור? עבור? עבור Y. עבור Y, בדיוק, בסדר גמור. Y. בדיוק, ואם אתה עובד נגיד בעץ, ויש לך פה את הצלחת בקרסום, שיכול לתת לך את האפשרות לקחת המסור גדול, אז זה כבר ציר C עבור Z. C עבור Z. בסדר גמור, ממשיכים. אז מה יש פה? מה יש פה? יש פה, יש פה Z, כמה יש פה? Z 0, כן? עושים 5 מילימטר, Z 5, מה זה level הזה? R level, בדיוק. אנחנו צריכים, כן, אני שומע, יש קצת את ההמתנה, כן? כמה שני, אולי לא כמה שניות. אני לא יודע שתמיד יש, לא יודע, אולי צפת או ככה. יש לך אינטרנט מהיר, כן? כן. יש לנו גם מהיר, לא יודע למה ככה. יש לי המון שיעורים, יש לי המון שיעורים, אבל אין המתנה. צפת, לא יודע, ממש המתנה, אולי כמה שניות, אולי 1.5 שניה. טוב, לא משנה, בסדר. יש לנו נקודה את זה, כן? אז עבור הנקודה את זה, קצת למעלה יש לנו Z5 זה R point ל-R level, בסדר. ויש לנו עוד אחד, ועוד אחד, זה אתה עשית, כן? בדיוק. וזה, יש לנו 5 מילימטר קצת יותר מ... את הבוכנה את זה, כן? ומה זה? S level, בדיוק. ואיפה S point? רגע,
בדיוק, בסדר גמור, רק פה, בדיוק, איך זה עובד? הוא עובד, לא רואים, כן? נגיד אנחנו פה, עושים לפה את הכיוון S point, ואחרי מהר ל-R point, לאט לאט, יורדים, חותכים חומר, ועושים מייצאה ל-S point, בסדר גמור. שני. מה יש פה? דרך האס. כן, קודם כל, הראל, תעשה קצת הסקייל יותר, יש לך, תעשה 150, 130 פרצנט, את האחוז. כן, נשאר. איפה פול סקרין, כן? אני רואה את הקרסום. בדיוק, זה הקרסום, בסדר גמור, מה זה? הקרסום אחרים, כאילו, כלים אחרים. כלים השניים, כן. איך קוראים את זה בעברית? מחסנית, מחסנית כלים, מחסנית כלים, בדיוק. מה עוד יש פה? חומר. בדיוק. שלוש, כן? בדיוק. זה R point וקצת יותר S point. למה קצת יותר? כי אין בכלל פה משהו, כן, אחר. אז יש אפשרות לעשות ככה. בדיוק. איך זה עובד? נגיד אנחנו צריכים לעשות את הקידוח פה, איך זה עובד? תעשה דיאגרמה ככה, איך זה עובד, איך קרסום עובד? לא, קודם כל מגיעים ככה, בדיוק, בסדר, הבנתי, בסדר גמור, טוב תעשה, הראשון הוא עושה, מגיע לפה, מהר נכון, איזה קוד? G00, XYZ יחד, אחרי ל-R point, איזה קוד? בדיוק, גם G00 בזה, ואחרי הוא עובד, איזה קוד? G01, בדיוק, אבל עם G01 אתה נותן לו פיד, נכון? אתה נותן לו פיד, בסדר? ממשיכים מה עוד? מה יש לנו? מה יש לנו זמן? בסדר גמור. מה יש פה? זה בעבודה, כן? זה קרסום, כן? מכונת הקרסום, זה מנוע שלנו, בדיוק, זה קרסום, מקרסם משהו. טוב, מה יש פה? יש פה ברגים ומשהו שתופסים אותו לשולחן שלנו, משהו צלחת, לא יודע מה, לא משנה. זה מוסה, כולם. ו? כן. R point נגיד ככה, כן? ו-S point עוד יותר, אין פה כלום. אבל לא רואים שאין פה כלום. לא רואים שאין פה כלום, נכון? יכול להיות משהו שם. אז לא יכולים ככה לדעת בדיוק שיש אפשרות לעשות S point. אז שאתה עושה את התכנות ועושה את הנסיקות, צריך לבדוק בדיוק שאין לך בעיות. שאין לך בעיות, שאין לך משהו בלגן. מה יש פה? קרסום. קרסום, עבודה, מחסנית. חומר. חומר, שולחן. זה לא חריטה, נכון? אני מקרסה, זה לא חריטה. חאס, זה קנדי. אתה יודע, יש חאסים בישראל, יש משהו, אולי 15% כל הסינסית זה חאס. ואנחנו נלמד לך, אז זה בסדר. יש משהו מיוחד לך, אני אומר לך ככה שאני זוכר את זה, אתה רואה את זה, את האמולסיה, את השמן, אמולסיה, לא משנה מה יש פה, וקוראים זה נאזל. ויש משהו מעניין, כי יש אפשרות והגדרות הקרסום, הגדרות הכלים, לתת לו בדיוק, בדיוק את הקואורדינט הזווית של זה. אז הוא יכול לעשות לך זווית ככה, כן? איך זה עושים? למה? כי עושים שכל היה בתוך הפעולה. אתה יכול לעשות גם זווית ככה, זווית יותר, זווית פחות, זווית ככה. יש האופציה. יש 11 או 12 משהו אופציות של הזווית של הבוכנה הזה, של המנוע הזה, שמסתבר אותו. זה יש רק בחס ועוד משהו, מוריצי כפדש. ככה רגיל זה אין דבר כזה, רגיל זה פה, אתה רואה? זה רגיל, אז אתה מסתובב אותו איך אתה רוצה,
ולתן לו את המרכז של הפעולה שלך. זה רגיל. גם יש פה. אתה רואה, יש פה גם לאמוציה, אתה יכול לפתוח, לסגור אותו. אוקיי, בסדר גמור. בסדר גמור, רק אחרון, מה שאני רוצה לתת לך את זה, אתה רואה, דיה צ'ן, משהו כזה, משהו סיני, לא משנה, אבל קוראים זה ראוטר, כן? קודם כל הוא פתוח, יש לו את ה... מה יש לו? רגע. את המנוע הזה, כן? זה המנוע שלו. אתה רואה, יש לו מברשת, יש לו מברשת. יש לו עוד משהו, מה זה? למה צינור הזה, מה הוא עושה? גם רציבות? לא, זה משווה אבק. שואב הסימנטיות. כן, שואב אבק, הוא שואב את השטויות בסדר. זה את הפלטה של MDF, עוד משהו. איזה ציר זה? X. X לא... X או Y? X או Y? לדעתי X. למה X? תראה במרחקים, במרחקים תראה. כמה יש פה? או פה, איפה יותר? שם יותר, כן? הבנתי. איפה יותר, איפה X? לא יכול להיות Y יותר. איפה אתה ראית סטנדרט של פלטה שבורה יותר? לא, אין דבר כזה. בסדר? ככה אפשר להסתכל. אז זה X, זה Y, וZ, זה פה. בסדר גמור. בראוטרים יש משהו מיוחד גם שיש לו מנוע אחד פה, סרבו, ומנוע שני פה. ושתי מנועים, זה הוא סינכרוני, זה סינכרוני, יחד. אוקיי. הבנת שיש הכרסום, שיש החומרים, שיש ה-S-Point ו-R-Point, כן? שיש ה-G0-0-1-2-3, שיש הקבוצות של קודים. ואחרון, אחרון, אחרון, יש לנו כמה זמן, יש עוד אחד שזה לא בוובינר הזה, אבל... גם יש קצת הזמן, זה G04, שתדע שיש הקודים, יש הקודים שאין להם את הקבוצה. יש לו קבוצה, קבוצה 0. קבוצה 0 זה קודים שלא מודליים, שאין לו את הפונקציה המודלית. אז איזה עובד? אם אתה רוצה לעשות את ההמתנה בתוכנית, אז נגיד שיהיה הזמן ל-1 דקה, אתה עושה ככה, G04, X1. לא דקה, שנייה, אין לך. G04X1. אם אתה רוצה נגיד השתי שניות, אתה רוצה G04X2. יש אופציה בצנטה אחר שהוא לא מבין X ארגומנט, הוא משתמש P. P זה כמה זה במיליסקונד. נגיד, לעשות את ה-dwell time, קוראים זה dwell time, לעשות את ה-terminate, אז לעצור אותו לאחת השנייה, בסינסי שהוא לא מותר לעבוד עם X, הוא עובד רק P, אתה רוצה G04, P1000. תשים לב ש-1000 מיליסקונד ב-1 סקונד, לא 100 מיליסקונד, בסדר? אז G04, P1000. זה הוא ממתין, הוא לא עושה כלום, הוא לא עוצר סינסי, הוא לא עוצר את הסיבובים המנוע, אבל הוא לא קורא את הבלוקים האחרים. נגיד, יש לך G01X20F1000, אתה עשית את התזוזה למקום מסוים בקורנטים שלך, הרי אתה עושה G04X1, אתה עושה את השגיאת הזמן ל-1 שנייה, זהו. אתה רוצה עוד, אתה עושה עוד פעם G04X1. אין אפשרות סתם לעשות עוד X1. אם אתה עושה X1, אתה עושה את התזוזה. למה? כי X1 הוא חושב שזה אינטרפולציה. כן. אתה רואה? שם כן. X זה ציר, ופה X זה זמן, זה משהו אחר. אז בגלל, אז G04 הוא לא מדלי. רק בשביל זה, שאתה לא לפספס משהו. אם אתה רוצה לעשות בלכם, אתה עושה G04, ופעמיים אתה עושה פעמיים. G04, G04. בסדר גמור. טוב, אז יהיה לנו את הוובינר של 3.31, כן? זה ביום השני האחרון, ואחרי אני בוובינר 3, אני אעשה לך כמה תוכניות בטיבאם, בקאטקאם סיסטם, באלפאקאם, שאנחנו נמשיך ללמוד אחר כך עוד כמה חודשים, היום לא צריך, כי זה לא כמה דקות, בסדר, לא יותר
מחר בבקשה, יש לך זמן, סתם צריך לבדוק את הרקורדים ועוד פעם, לראות איך זה, איך זה, איך זה. לא צריך לעשות משהו, את ה-homework שלך. יש לי, כן, לא צריך לעשות, רק עוד פעם צריך לראות מה עשית. בסדר, עוד פעם צריך לעשות את הרקורדים שלך. למה? כי אני עשיתי את כמה examples, אתה רואה את לא כל כך הכבד פה, אין פה מה לעשות, ואני חושב שאם אתה חושב שיש לך אפשרות לעשות את ה-homework, לעשות את התוכנית שהוא משתמש G00, G01, S point, R point, רמות את זה, אתה חושב אתה יכול לעשות את זה? אני אנסה. אז תעשה, אז אנחנו נעשה עכשיו משהו אחר, אני אעשה טרנספר פיילים, קבצים, שנייה אחת, אני אעשה טרנספר לאט לאט, זה קובץ אחד, טסט אחד, טסט שתיים, טסט שלוש, טסט ארבע וטסט חמש. סנטי. בגלל שעכשיו אתה אחד לבד, ויש לנו זמן הרבה גם שאלות שלך, זה יותר טוב, אז אני לא רוצה לך עכשיו חומבורק. אם אתה תהיה בקבוצה נגיד, יהיה חומבורק. למה? כי אני לא יכול לענות לכל השאלה לכל בן אדם. אז אני עושה את כל מיני את האקזמפל הזה בחומבורק. בסדר, יש לך חמש, מה אתה צריך לעשות? אין סיכות. אתה צריך לעשות את התוכנה, ולכתוב התוכנה נגיד בנוטפאד, ולשלוח לי לטיקט, לסאפורט סיסטם, או לשלוח למייל, לא משנה, אפשר למייל, אבל אחר כך אנחנו נשתמש לטיקט CNCIM. בסדר גמור? בסדר גמור. תעשה טסט אחד, תעשה טסט שתיים, לא צריך חמש, תעשה, תבדוק איפה G0, G1. כשאתה עושה, נגיד יום אחר, אני שולח לך את התשובה, מה עשית, מה הבעיות. טוב, בסדר גמור, בסדר גמור, אם אין לך שאלות עוד, אז יום שני הבא. בסדר גמור. יום טוב, להתראות. יום טוב, להתראות. ביי.